אם להרחיב את המחשבה עכשיו באמצעות שאלת שאלות. בדיוק מה שאנחנו מדברים, אותם שאלות שדיברנו, ננסה עכשיו להתחיל לשאול. אגב, אצלנו אני תמיד מתחיל באיפה, כי אנחנו בענייני מורה דרך והמקום מאוד מאוד חשוב, אבל זה לאו דווקא הסדר ההיררכי. אני נתחיל בשאלה שאנחנו תמיד צריכים לשאול, ממי או מאיפה? זאת אומרת, הפסוק הזה, מי אמר אותו? מי אמר שיש לו בכלל איזושהי סמכות? אז בואו נתחיל בלשאול את השאלה הזאת. מאיפה זה הפסוק הזה? כתוב לי ויקרא י' ת', מה זה אומר? חופשי, המיקרופון אצלכם. אולי מציאות שהיה צריך לטפל בה. אוקיי. של הלנת שכר של אנשים. אז מי כותב את זה? אני שואל רק מי כותב את זה, לא למה. למה זה... אני עכשיו על השאלה למה, בעצם את אומרת, הייתה מציאות של הלנת שכר, ולכן קבעו את החוק. מצוין. אבל אני אומר, בואו נעבור שאלה שאלה, ונוודא שאנחנו שואלים את כל השאלות. אז זה אנשים שהיה להם איזושהי סמכות, מן הסתם חכמים. חכמים בעלי סמכות. עוד דעות? רגע, אבל לא קראנו את הפסוק. לא תלין פעולת שכיר איתך, סליחה, איתך עד בוקר. שם מקריא את התורה של אלוהים במעמד הר סיני. אומר דניאל, תורה למשה מסיני, אומרת סוניה, חכמים בימי קדם כתבו את הפסוק. אוקיי, מתי זו גם שאלה מעניינת. בסדר גמור. אבל בואו ניקח את זה כפסוק, שהוא פסוק סמכות במסורת היהודית. ענינו על מימי, על מה מדובר פה? מה הנושא? על ענת שכר. שכר, מצוין, על ענת שכר. לתת לעובד את השכר ביום, באותו יום שהוא עבד. אוקיי, על מי המצווה? על הסוחר, על מי שצריך לתת את הכסף. על המעסיק. על המעסיק, סליחה. אוקיי, סוניה אמרה סוחר. אם אני סוחר גמל, פרה, גדי, מרצדס, רכב אשכול, האם החוק הזה חל עליי? חובה היה לך. בהחלט. אוקיי, מי, אז אמרנו, אז אתם אומרים, אוקיי, מעסיק, סוחר. הוא סוחר את העבודה של אדם כלשהו. ואם אני סוחר סחורה, אם שכרתי קונגו? הסחורה שייכת למישהו, אז... אבל האם אני חייב לשלם לו עד הבוקר? או ששם זה חוק אחר של מתי אני משלם? בהתאם למקובל. זאת אומרת, בהתאם לנורמה. הפסוק לא מחייב פה, אלא מה שהנורמה ככה תעשה. כן. אוקיי, אז יש לנו מחלוקת פה בין סוניה לבין רמי, על שאלת הסוחר, כולנו הסכמנו על שאלת המעסיק. מה עם מי שמעסיק קבלן ולא שכיר? זה משפיע על אלה שמשתכרים מהקבלן הזה, כן? זה נראה לי גם לגביו. אתה אומר יוסי, עכשיו אנחנו כבר בתוך בשאלה למי, אומר יוסי גם קבלן. גם קבלן, מה אתה אומר על סוחרים כבר? אני חושב סוחר, הרי בסופו של דבר זה לא משנה מה הפעולה, זה מישהו שזה הפרנסה שלו. ואם מישהו סוחר לך גם אז הפרנסה שלו, אין סיבה להעלים את שכרו. אוקיי, תודה. אז הנה יש לנו כאן מחלוקת קטנה למי. על השאלה למי, יש עוד קטגוריות שאלות בדעתכם? שאלות שאפשר לשאול על הפסוק? מה דעתכם, תגידו, פועל זר, זאת שאלה? לפני שניתן תשובה, האם זאת שאלה? האם מובן מאליו שזה אותו חוק לאזרח ולפועל זר? אותו דבר. מובן, אבל לא בהכרח זה מובן. אוקיי, אז צריך לשאול ולענות שכן. אוקיי, ובעצם אז אנחנו מרחיבים, הפועל זר. מה דעתכם על מציאות שהייתה מאוד רווחת בימי קדם של אריסים? גם.
גם הריסים. אז אתם אומרים, מרחיבים את זה לכל עניין ועניין. בואו נראה, אוקיי, אז דיברנו על למי. לא תלין. אוקיי, מתי? מישהו יכול להציע איזושהי שאלה שקשורה למתי? מן הסתם מדובר בלילה, ללין, להשאיר את זה, לא לתת לו את, את העבודה של היום, שזה נשאר אצלך בלילה. מן הסתם, אני לא יודעת. זאת אומרת שהזמן הוא שקיעה, יש לי שאלה, ואם השכיר הוא שכיר חודש? הסכמנו על משכורת חודשית. אני מניחה שבתקופה העתיקה זה לא מה שהיה. אוקיי, ואם הזכרנו על שלוש שעות עבודה? לפי שכר שעתי. מתי זה עדיין בלילה? נגיד שהוא עבד בבוקר עד 10. הוא יחכה עד השקיעה לקבל את הכסף? אני מניחה שכן, שהוא יקבל את זה במהלך אותו היום. העיקר שבלילה זה לא יישאר אצל המעסיק. לא להעלים. זה מה שאני חושבת. לדעתי עד בוקר זה מושג לא בעניין של בוקר של שמש בבוקר או ירח בלילה, אלא מושג של בוקר למתי שקבעת איתו של הדדליין של התשלום. זאת אומרת, לא תלין זה מטאפורה לדדליין, למה שהוסקה מראש, זה לא כשהשמש שוקעת. לא, נכון, הבוקר, המושג בוקר כאן מתייחס לשעה ש... בוא נגיד עוד פעם, הורי דרך לסיים את הברכה שלו. כשהוא מסיים את הברכה, הוא מקבל את התשלום שלו. זה יכול להיות אחרי שבוע שהוא נותן הברכה, שבוע שלם של קבוצה, וזה יכול להיות בבוקר או בצהריים שהוא מסיים, או בלילה. אנחנו עושים פה איזשהו משהו לא נכון, לוקחים את ימינו ומשליחים את זה לאז. המשכורת היא לא בהכרח כסף. זה תבועה, זה משהו שמביאים הביתה לאכול. אני יודעת, יכול להיות שמה שהוא היה צריך זה לקבל את זה ולהביא את זה הביתה. ואז את אומרת, לצורך העניין, נלך עם סוניה כבר למדוע, זאת אומרת, מה הרעיון של לא תלין? אומרת סוניה כבר, מתחילה הצעה אחת, מה הייתה, מה הטעם של העניין? הבן אדם יהיה רעב בערב, אם הוא לא יקבל את המשכורת שלו בערב, את החיטה שהוא מקבל לצורך העניין תמורת העבודה שלו בקציר, יהיה רעב. וזה טעם שנותנת סוניה, בעצם שמה את כל הפוקוס מבין המי על השכיר. השכיר שלא יבוא, או השכיר, או זה שהזכיר, או הקבלן, שלא ילך רעב הביתה. עוד רעיון, אפרופו מאוד רלוונטי היום להרבה אנשים. עוד רעיון. אני חושב שגם היום אבל, גוזרים כל מיני חוקים כאלה וחוקים סוציאליים להסתמך או בהשראת הפסוק הזה או פסוקים דומים להם. אז אתה מסכים עם סוניה שהסיבה היא הזכויות ובעצם הרווחה הבסיסית של העובד? בהחלט. דווקא מה שעולה לי בראש בקטע הזה זה איך שהיום מהאנשים מתחילים להתעורר לעובדה שמשקיעים את כספי הפנסיה שלהם באופן שבו הערך שלו יכול לעלות, אבל גם לרדת כתוצאה מקבלת ההחלטות של גורמים חיצוניים. קרי, שהכסף שלא בידיך, אלא נמצא באיזשהו מקום אחר, כפיקדון, עד כמה ניתן או לא ניתן לבוא ולשמוע על הערך שלו, כל עוד שזה לא בידיים שלך. צ'רלי מעלה טעם נוסף מאוד מעניין, רעיון אחר, כיוון אחר של מחשבה שלא שם במרכז מיד את השכיר, אלא מצבו של המעסיק. מי יודע אם המעסיק מחר לא יאבד את עונו בבורסה, ויצא שהוא מקפח. אני בטוח שאף אחד כאן לא מכיר כאן בעולם התיירות מצב שספקים נכנסו למצב שהם לא יכולים לשלם למי שנתן להם שירות. למשל למורי דרך, מכיוון שהם לא היו ערוכים להפסקת תזרים. אז אומר צ'רלי, למקרה כזה, עשו חוק, קיבלת שירות שלם יד, לא שוטף פלוס 60. כמובן גם זה מתגלגל על השכיר, אבל הטעם כאן הוא מעט שונה. עוד רעיונות?
אוקיי, תודה. כמה? עוד שאלות של כמה יש כאן? רלוונטיות לפסוק הזה? אגב, אני חשבתי על השאלות לבד. זה לא זה משהו, התשובה לא איפשהו. איזה שאלה של כמה יש בשכר? יש לי שאלה, אריאל. כן. באיזה נסיבות הלא תלין, בוא נגיד, פועל? מה הנסיבות? יכול להיות שזה שסוחר את השכיר, יכול להיות שהוא בנסיבות של אולי מישהו נפטר אצלו או שיש לו קורונה, והוא לא יכול לשלם שכר, אז האם זה פותר אותו מתשלום השכר? אז אולי באיזה מקרה זה לא תקף, הקביעה הזאת. אוקיי, מתי זה תקף, מתי זה לא תקף? או שאלה, האם זה לתחום מסוים, לאזור מסוים ובאזור אחר לא? זה שאלה, אוקיי, מה המצב, מתי זה חל עליי? ואחרי זה יש לי שאלה אחרת שאני רוצה לשאול. אם השכיר לא יגיש לי חשבונית, אני חייב לשלם? האם המצווה היא גם על השכיר? בעניין הזה כן. אם אנחנו מסתכלים על, על היום, אז כן. אם אין חשבונית שהוגשה, אז יש עליו פה גם משקל. תודה. אז אתה אומר, מתי זה לא ברור? יש עוד שאלה של מתי. היינו במדוע, כמה? יש שכר מינימום? יש דבר כזה? לא תלין. יש איזה מינימום שאני צריך לשלם בשכר? אולי עוד איזה שאלה בכמה? כן, לגבי כמה אני יכול לשאול, לא לנצל את הסיטואציה הזו ולהגיד, עכשיו יש לי הזדמנות והבן אדם לחוץ, אז אני אתן לו פחות שכר ממה שהייתי נותן לו אילולא היה המצב הזה. שמעתי על סיפור דומה. זה כבר, אם הבן אדם במצב מסוים, האם החובה חלה יותר ופחות? האם זה כל כמות של עבודה מצדיקה לא תלין? מישהו שנייה עשה לי משהו קטן, אני חייב שלם לו באותו יום, הוא רגע הלך לקטוף לי תפוז, לקטוף לי אשכול ענבים. שתי דקות הוא הלך לקטוף לי אשכול ענבים העובד באותו יום. אני צריך שלם לו באותו יום? האם יש שאלה על כמות העבודה? רמי עכשיו הביצע עבורי הדרכה? אני עכשיו באיך. אני רוצה לשלם לו בדולרים. יותר נוח לי, הצטבר אצלי. זאת אומרת שעכשיו הוא לא הולך למכולת עם זה, הוא צריך ללכת לחלפן, שיקח לו קצת עמלה. מותר לי לשלם לו בדולרים? לדעתי לא. לדעתי לא, השכר שנהוג לשלם באותו מקום, אם זה בישראל, אז זה בשקלים, אם זה בצרפת, זה ביורו. אתה לא יכול לשלם דולרים, ואז הוא יקבל פחות יורו בכיס. אוקיי, ואם זה רק תרחה, בלי עמלה? אז אם אני אתן לו תרנגולות והוא ילך יחליף אותם בחיטה שהוא רצה? זה ברטר, זה לא כסף. לא, אבל תשלום, אוקיי. אין לזה שווי נקוב, אז אי אפשר לבוא ונמדוד את זה. אלא אם כן, מראש אתה הסכמת, שאני אתן לך שתי אלומות חיטה תמורת תרנגולת אחת. אריאל, יש לי שאלה אם אפשר. זה קשור לפסוק, אבל תגיד לי אם זה זמן טוב עכשיו לשאול, כי זה קשור באמת למקרה ספציפי עכשווי, שקשור לפסוק הזה. אני לא יודע מה השאלה, אבל בסדר. אוקיי, אז אני רוצה בוא נאמר שכל השאלות עכשיו לצורך העניין, לא בטוח שקבל תשובה, אבל שאלה. טוב, זו שאלה לכולם, אבל חברה שלי עובדת באיזושהי חברה שאני לא אנקוב בשמה, חברת תיירות גדולה, והם יצאו לחלט לפני, יצאנו כאילו כמו כולנו הרבה אנשים שעובדים בתיירות לחלט, והם יצאו לחלט לפני שבוע.
והמנהל שלהם פנה אליהם ואמר להם שהם כן צריכים לתת מענה לכל מיני פניות, עדיין בזמן שהם בחל"ת. לפי דעתי זה מתקשר לפסוק, כי הם לא הולכים לקבל שכר, אבל הם צריכים בעצם לספק פה איזשהו... הם הולכים לקבל שכר על חשבון המדינה, הוא פשוט עושה איזושהי... הוא רוצה להעביר את השכר שלהם למדינה, ושהם ימשיכו לתת שירות. יוסי, זה לא שכר, זה משהו אחר לגמרי, ואי אפשר אפילו לקרוא לזה שכר. למה לא? כי זה המדינה, זה... בעל הבית פיתר אותם לכל דבר ועניין. אז איך הוא דורש להם בכלל? לא יכול להיות, הייתי אומר כמה מילים. הוא מנסה להוריד עלויות בכך שהוא מוציא אותם לחל"ת, מעביר אותם לטיפול הרווחה של המדינה, נכון? לא. ואחרי זה הוא מבקש מהם לתת שירות. הוא כאילו רוצה לחסוך את השכר ושהם ימשיכו לעבוד. מה זה? זה נקרא שהם לא מקבלים שכר. הם מקבלים פיצוי מהמדינה על אי עבודה. הוא רוצה לשלם שהם יעבדו? משפטית, הוא רוצה שהם שכו לעבוד. ובואו, אז הנה, לצורך העניין יצא שלפני רגע שאלנו את השאלה כמה עבודה. אני מניח שזה לא זמינות של 100%. בואו נגיד שזה 20% מהזמן שהיית משקיע במשרד, אתה מתבקש להשקיע עכשיו בזמן שהמשרד לא משלם לך. אני מבין נכון? נכון. הייתי עונה... עכשיו המשרד לא יכול לשלם לך עכשיו את ה-100%, מכיוון שאז לא תהיה, או אפילו 20%, כי אז לא תהיה זכאי להבטלה. נכון. ואז נשאלת השאלה, האם המשרד מאיים עליך, א', שאם לא תיתן את ה-20% האלה, אתה לא יהיה לך לאן לחזור בסוף ההבטלה, ב', האם הוא מתחייב לך שאת השעות האלה שרשמת, ברגע שיהיה מותר לו חוקית, הוא ישלם לך. אני חושב, עכשיו, אני לא אומר שאם כן זה בסדר, לא, זה לא בסדר, אבל אלה שאלות שצריכות להישאל פה. מה בדיוק הסיטואציה? ואני אסב את תשומת הלב, בלי שתענה עכשיו על השאלות, שאם ענית עליהם, אנחנו מבינים את הסיטואציה הרבה יותר טוב. זאת אומרת, שברגע שאני רואה תמונה, אתה תיארת לנו תמונה, שאלתי אותך כמה אתה עובד באמת, 100%, 20%, 10%, מה המערכת יחסים ביניכם, בין שני הצדדים בעניין, מה הבטחות לשכר או לא הבטחות, זאת אומרת, יש פה כל מיני דברים, ויוסי פתחת, ויוסי ודייוויד פתחו את השאלה, האם ביטוח לאומי זה שכר? וזו שאלה, ודאי שאני מסכים לגמרי עם התשובה, אבל התחלנו לשאול שאלות שפותחות לנו את הראש סביב התמונה הזו. אני רוצה, אוקיי, אנחנו רגע, בואו נסתכל מה עשינו. היה לנו משפט אחד. ככה בלוח. כמה משפטים יש לנו עכשיו? עכשיו שימו לב, כל המשפטים שנמצאים כאן על הלוח נמצאים עכשיו בתודעה שלנו. לא פתחתי ויקיפדיה לרגע. השקענו בזה קצת מחשבה, אני השקעתי בזה קצת יותר זמן של מחשבה, אבל גם לא המון. פתאום, תראו כמה דברים, כמה הדעת שלנו התרחבה, מתוך איזה פסוק שבמרכז, מזה ששאלנו את השאלות, ושלא דילגנו על אף שאלה. ברגע שלא דילגתי על שום שאלה, אז אני מחויב לחשוב. אולי אין לי תשובות על הכל, אבל לפחות אני לא מופתע עכשיו אם מישהו, אם לצורך העניין אני עכשיו אקרא את הדיון או בתלמוד, ומעלים את שאלת העובד הזר, שכיר שעות, שואלים מה הטעם של העניין, אז אני לא מופתע. אני מוכן, ועכשיו אני נכנס לדיון ומנסה להבין את כל מי שמדבר ביחד איתי.
הרעיון הזה של לעבור שאלה-שאלה, לחשוב על ה... לבדוק את עצמי, כשאני בא להגיד משהו, כשאני מדבר על סיפור, להסתכל על, על כל היבטיו, הוא עניין שהוא רלוונטי לכולם. אם אני חוזר אחורה, הרחבתי את הדיון, אם יש לי גם תשובות, ואני עכשיו בא להעביר הדרכה קצרה על, ה... על ענייני הלנת שכר ב... עולם התיירות, על ה... והמקומות השונים שבהם זה בא לידי ביטוי, ויש לי 60 שניות, שזה מה שיש לנו הרבה פעמים בהדרכה, אם אני שאלתי את כל השאלות האלה, אני אוכל לתת משהו מצומצם, אבל עשיר. אם אני חוזר לעניין, אני יכול לכנס עכשיו, אוקיי, דיברנו, הרחבנו, בדקנו כל מיני דברים, ומכאן אני יכול לחזור ולתת משהו מדויק, מצומצם, שעונה למרב השאלות שיכולות לצוץ או שהן מהותיות לעניין. יש שאלות שפחות מהותיות, יש שאלות שהן מהותיות ומסבירות את העניין יותר טוב. לרוב אבל... שנייה אחת, סוני, יש לי משפט. משהו ש... שהנחיתי מתחילת הקורס, זה בכל פעם שאנחנו באים לכתוב את השורות האלה, או את ההדרכות הקצרות האלה, או לתת הדרכה, לשים לב כמין צ'קליסט שאני עונה על השאלות. שאני אומר מה, איפה, מתי, איך, כמה, למה. תוך כדי שאני כותב, לשים לב שהמשפט שלי נותן תשובות לשאלות. לא יכול להיות שאני כותב על משהו היסטורי ולא אומר מתי זה היה, לא יכול להיות שאני מדריך בשטח ולא אומר בדיוק איפה אני נמצא ומאיפה הוא בא ומי בדיוק בא מאיזשהו מקום, מי הדמויות הראשיות וכן הלאה. אבל הדגש שלי על העניין הזה של שאלות לאורך הקורס היה יותר בעניין של הביטוי שלנו ופחות בעניין של הלמידה שלנו. ולנצל באמת את מה שהגדרנו כאיזשהו מפגש למידה, חשיבה קצר היום, זה לעודד אותנו ממש כמו צ'קליסט כשאנחנו לומדים משהו. לא לדלג ישר לעניין הבא. אלא קודם כל כשאני מגיע למשהו, להרחיב את המחשבה. לשאול את השאלות. שאלה, שאלה. לרוב, תמצאו שיש רלוונטיות בכל שאלה. אני עשיתי עכשיו את התרגיל הזה עם פסוק, זה לא שמלכתחילה ידעתי שלכל שאלה תהיה איזו השלכה רלוונטית על הפסוק הזה. בדרך כלל, למשל בדיונים, אז בוחרים שלוש שאלות. אבל בואו נבדוק כל שאלה, האם כמה חשוב פה, כמה מגנים יש במצדה? חשוב או לא חשוב? מי נגד מי? אם ככה קפצתי למצדה רגע. בואו ננסה ביחד לשאול שאלות על מצדה. השאלה איפה? מישהו רוצה לנסח איזושהי שאלה שאני צריך לחשוב עליה של מיקום? החשיבות של המקום במיוחד בגלל שמבחינה כלכלית הוא מיקום אסטרטגי ליד מקום שבו הפיקו הרבה דברים, אז אולי לכאן זה מוביל. אוקיי, מה, איפה, אז מה החשיבות של המקום דווקא? עוד שאלות של איפה? אני חושב של שאלה... אני חושב של שאלה ראשונה... רגע, בואו... רגע, אביד, אתה במיוט. שימו לב ש... אנחנו יכולים לקפוץ בקלות לשאלה שעניינה אותנו, ומה שאני מנסה ככה להציע כהצעת למידה, זה לא לדלג, אתה באנמיות. לקחת שאלה, שאלה ולאתגר את עצמנו, איזה שאלות איפה יש לי, ואז איזה שאלות מה. לשאול את השאלות, ואז אני יכול לבדוק את עצמי. אחרת אם אני הולך מיד לשאלה שהיא אינטואיטיבית לי, אז אני למעשה הולך לאותו מקום שכבר זרמתי אליו בין כה וכה בלימוד הקודם שלי, ואני לא מתקדם. אני לא מעשיר את עצמי. אנחנו עכשיו מדברים על לימוד עצמי.
אני רוצה... איפה סוניה אמרה, למה המקום הזה חשוב? מין חיבור של מדוע ואיפה, מצוין. עוד שאלות איפה? בסוגיה של איפה, למדנו שייך את החשיבות של מקום או מקומות, בהתאם לראשי תיבות של דמקה. אוקיי, מצוין, אז אתה כבר בתשובה, אבל לאותה שאלה. צ'קליסט פאור בילטין. לאותה שאלה של מדוע האיפה הזה. שאלה חשובה, ואולי נרצה, אם מישהו ירצה לרשום שאלות, אני אשמח גם לתת תשובות בהמשך, אבל אנחנו בינתיים בשאלות. עוד איפה? איפה פלאביו סילבה? למה? איפה אלעזר בן יאיר? איפה מחנות המצור הרומי? איפה הדייק הרומי? איפה המים? הרבה מאוד שאלות איפה, שכל שאלה שהצלחתי לנסח, אני לא יודע כלום, אבל כל שאלה שהצלחתי לנסח, פותחת לי פתח להבנה יותר טובה. כל, אפרופו כל שאלה שאנחנו מעלים פה היא שאלה מצוינת למבחן. כי בשונה מ... או לא בשונה, אבל אני חושב שדגש במתכונת החדשה של המבחן, זה שאלות הבנה. וברגע שאני לומד ככה, אני בודק את ההבנה שלי של דברים, ומאוד יפה שמיד צ'רלי וסוניה חיברו את הלמה עם, עם האיפה, מדוע שם, מדוע זה פה. מה? שהוא יכול להציע שאלות של מה? נראה לי שאנחנו צריכים בזה תרגול. כן, אני יכול לשאול שאלה, מה הנסיבות שהביאו לבניין של הארמון במצדה? אוקיי, זה מדוע. מה הנסיבות שהביאו זה מדוע, זאת אומרת, זה למה. מה קרה במצדה? מה קרה? פשוט, הכי פשוט, מה קרה במצדה? מעולה. מה קרה? מה זה מצדה? מצדה זה הורסט. מה היה הסיפור? או מה היו הסיפורים המרכזיים במצדה? שאלות מצוינות. מי? או קודם כל ממי? מה הייתה התקופה? ממי אני יודע על מצדה? יוספוס. מיוסף בן מתתיהו. מה אנחנו חושבים עליו, על האמינות שלו? ממי עוד אני יודע על מצדה? מהשטח. יגאל ידיד. אמנון בנטו. חליבנה, ועוד ועוד. אוקיי, האם הם מסכימים אחד עם השני? סליחה, צחי פה? כמובן. כן, אני פה. שמריהו גוטמן, נכון? אתם קרובים, אני זוכר נכון? הוא... אח של... סבא של סיגל. אז כל אלה מספרים לי דברים, האם הם מסכימים אחד, מאיפה אתה יודע? אז אתה יודע מהארכיאולוגיה, ואתה יודע מההיסטוריון יוסף בן מתתיהו, וחוץ מזה, מעט מאוד מקורות. יש עוד קצת. אז, אבל השאלה מאיפה אתה יודע, זאת שאלה שעולה כל פעם. לא לדלג עליה. ממי אני יודע? אני יודע מהארכיאולוגים כך וכך וכך. אני יודע מההיסטוריונים כך וכך. מאיפה המקור? שאלה נורא חשובה. אוקיי, עכשיו אנחנו בתוך הסיפור. מי? מי נגד מי? לצורך העניין בשלבים השונים.
בוא נגיד שהיסטורית יש לנו את השלב ההלניסטי, השולי, את השלב ההרודיאני החשוב, את שלב המרד החשוב, ואת השלב הביזנטי השולי. האם יש לי שמות של אנשים שפועלים בכל אחד מהשלבים האלה? כן. האם אני יודע כל אחד מהם לומר בדיוק מתי הוא היה? אפרופו, גם מתי הגיע שמריהו גוטמן ויגאל ידין, וגם מתי היה המרד לשלביו השונים, ומתי בדיוק הורדוס היה במצדה ולמה? מתי נבנתה לראשונה? אני חושב שלא לא צריך לקפוץ לתשובות. עצם שאלת השאלות האלה, כשאני עכשיו ניגש ללמידה, הופכת את הלמידה שלי ליותר פוריה ומעניינת. את השאלות האלה ידעתי להשיב, את אלה לא ידעתי. שאל רמי, מה הנסיבות שהביאו לי דווקא למקום הזה? ושוב, בוא נשאל את אותה שאלה, בכל מתי. מה הביא את, את אלכסנדר ינאי? מה הביא את הורדוס? מה הביא את המורדים? מדוע אני רוצה הם... גם שאלה של ימינו. ממתי ומדוע זה הפך לאתוס? מצוין. האתוס ששנית מצדה לא טיפול. לגמרי. יצחק למדן, 1923. אז זה לא רק מתי, זה גם מי, ואז גם מדוע. מדוע זה הפך לאתוס כזה בשנות ה-20 של המאה ה-20, ולא לפניכם? כמה חיילים רומים היו במצדה? במצור. אפרופו, אני כבר אומר, השאלה כמה? כמה עבדים שרתו את הורדוס שהוא היה בא לבילוי במצדה, היא שאלה יחסית פחות חשובה. אבל כמה מגנים היו במצדה? כמה משפחות? וכמה רומים צרו עליה, זה בלב הסיפור. אוקיי, אני דיברתי יותר מדי, אני מבקש מכם עכשיו שאלות של איך. איך הרומאים עלו למצדה? איך קודם לפני הרומאים, איך קודם כל המגינים והמורדים הגיעו לשם? איך הם בנו? איך הם בנו כאן? איך הם בנו, איך הם הסתדרו, איך הם הצליחו לשרוד שם? איך הם אכלו? מים, כן, מים, אוכל. איך הם הגנו על עצמם? איזה כלים היו להם? כלי הגנה. אוקיי, אז... איך הם בכלל הגיעו לאזור של מצדה ומצאו את מצדה בפעם הראשונה שהם מצאו אותה? איך הם לא חשבו על דרך מילות? בזמן מצור. איך נראו החיים על מצדה? איך היה הם מגן? לדעתי הם ידעו מראש שאין להם שם דרכי מילות, כי הם נמצאים ב... מקום מאוד גבוה, הם ידעו שדרכי המילות זה פשוט לרדת למטה, והם היו מוקפים, אז אין להם שום אפשרות לברוח משם. מי שעלה לשם ידע שהוא נצור. אבל מי שעלה לשם ידע גם שיש לו מקורות מחיה. כן. והוא מוגן. כן, רק לא לקחו בחשבון שיבנו להם שם סוללה מאחור. גם בסוסיה הם... חשבו שהם מוגנים בשלב מסוים, אבל כן עשה להם שם דרך מילות של איזה כמה אלפי קילומטרים. לא, כמה אלפי, סליחה, כמה קילומטרים. וואו. אני נורא נהנה להזין רגע לזה שברגע שפתחנו שאלות, נכון, אם היינו אומרים מצדה, קודם אמרנו מצדה, ולא קרה כלום, דממת הלכות. פתאום אנחנו מתחילים עם השאלות האלה, מתחילה מחלוקת, או איזו שאלה משני צדדים, מתחילה אנלוגיה, אומר רמי, אני רוצה להשוות את זה לאתר אחר שאני מכיר, ולשאול למה באתר הזה זה ככה וכאן זה ככה. מתחילה חשיבה, מתחילה שיחה. אני חושב שזה שהשיחה הזו, קודם כל הם רואים שהדבר הזה, הוא כמו שאמרתי קודם, הרבה יותר קל בחברותה. כיף לעשות אותו ביחד, לעבור על כל השאלות באתר, לחשוב עליהן ביחד. אבל גם הן נותנות איזושהי פלטפורמה, איזשהו כלי, שכשאני בא לבד ללמוד,
אני עובר שאלה שאלה על מקום, מוודא שהגעתי להכל, משלים את מה שלא ידעתי, זה מאפשר לי למידה שהיא באיזושהי דיאלוג עם עצמי. ללמוד ככה בצורה יסודית, שיוצאת מנקודה והולכת לכל מיני כיוונים, ולכל מיני שאלות ומחשבות, ולוודא שאני הבנתי, ואם אני חושב שהבנתי, כנראה שאני בבעיה ואני לא מבין עד הסוף, כי מי שחושב שיודע הוא הכי לא יודע, הרבה מאוד פעמים. ודבר שני, לחזור לאותו צמצום, ולשאול איך אני מגיש בסופו של דבר, בצורה קצרה ותמציתית, את ההדרכה שתיתן את מרב המענה לכל השאלות שרלוונטיות לעניין. אני גם אומר שאני לפחות נהניתי מהמפגש הזה, שהיה יותר חשיבה, אודות חשיבה, ולא רק אינפורמציה וככה העברה של ידע מנקודה א' לנקודה ב', ואני אשמח להקדיש גם עוד זמן לחשיבה על החשיבה וחשיבה על הלמידה וחשיבה על ההדרכה, גם בתוכנית בהמשך, ביחד עם, עם הידע שאנחנו מתחילים לצבור. מאחל לכולם באמת כבר שבת שלום, וחזרה נעימה לשגרה, תהנו מהאיסרו חג ומהמימונה, ואנחנו נשוב וניפגש בשבוע הבא, תוכנית שאני אערוך בצורה מסודרת בזמן המאוד קרוב. תודה רבה, שבת שלום. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. בשמחה תמיד. אריאל, באמת תודה רבה. בשמחה רבה.